הבאה לעלות אל המשטח היא אלכסנדרה סולדטובה מרוסיה. האמת היא שסולדטובה אפשר להרגיש שהיא ככה בליגה קצת אחרת ממה שראינו עד עכשיו. רואים את הוותק שלה גם ורואים את הניסיון שלה, למרות שרק בת 18, אבל היא כבר מה שנקרא בשפה של הטניס המחבט השלישי של רוסיה כבר תקופה ארוכה. התחרתה ומתאמנת לצד קודריאבצבה ולצד ממון, נתנו לה להיכנס גם באליפויות עולם וגם באירופה, תמיד לעשות תרגיל אחד או שניים כדי להרגיש את התחרויות הגדולות, ומרגישים את הניסיון הזה עליה, וכמובן גם איכות התרגיל, נכון? היא אלופת עולם בעצם בציון